בלב ליבה של ירושלים שוכן הרובע היהודי, פנינה היסטורית ותיירותית שאין שנייה לה. הרובע ההרודיאני, מוזיאון הארכיאולוגיה הגדול מסוגו בעולם, המשלב בתוכו חפירות ארכיאולוגיות ומוזיאון חווייתי ומיוחד, מוזיאון הבית השרוף. מתחת לפני השטח מסתתרת עדות מיוחדת במינה לתקופת חורבן ירושלים. מיצג אור קולי עוצר נשימה, משחזר את קורות משפחת הכהנים, בית קטרוס, בימי המרד נגד הרומאים. קרדו הוא כינויו של הרחוב הראשי, ששני טורי העמודים המאתרים אותו פערו ערים רומאיות רבות. בית הכנסת החורבה הוא אות ומופת למלאכת השחזור, השיקום והבנייה המפוארת ברובע היהודי. תערוכת לבד על החומות מביאה את סיפורם של תושבי הרובע, מציגה את פרשת המצור ומסרטטת את הקרבות שניטשו. לסייר ברובע היהודי זה להתחבר. ממתינות לכם חוויות מרתקות במסע אל 3,000 שנות היסטוריה של ירושלים, העיר הקסומה בתבל. הרובע היהודי בירושלים, להרגיש ולהתרגש.